ושש כפות בינת סויה. זה מוצר שהופק מסויה. לא הייתי עם המצלמה אלייך, תראי לנו רגע את זה קרוב. לא, את הקופסה מהצד, אוקיי. הקופסה מהצד, זהו. שולמית, שנייה, לא רואים את זה טוב, שנייה, תעצרי רגע, ככה. אל תזיז. רואים? לא, את זזה. בדיוק, ככה, לא לזוז רגע. יופי, איפה קנית את זה? בחנו טבע, יש את זה גם בשופרסל. בשש כפות יוצא קופסה. מי שלא רוצה לעשות את זה עם גבינת סויה, הוא עושה את זה, יכול לעשות גם גבינה רגילה. היא משמנת לבישול. משמנת לבישול, אוקיי. אבל בקטע הטבעוני עדיף כמובן, וגם יותר בריא, נכון? עם הממרח סויה. על איזה חום שמת את הסיר בינתיים שאת עושה איתו את כל הערבוב? אצלי בקירה מספר אחד. מתוך ארבע, נכון? אז זה על חום נמוך. הכי נמוך, כן. אוקיי. פשוט עכשיו זה צריך להתבשל, אני מוסיפה לזה טיפה שמן זית. אז למי שיש להבות גז, עושה את זה על הלהבה הנמוכה. הלהבה הנמוכה ממש, גם בעוצמה הכי חלשה שאפשר. זה פשוט צריך להתבשל. בישול איתי כזה, של איזה 20 דקות. טוב, עכשיו אני רוצה להסביר לגבי הטמפה, מה היתרונות שלו. בבקשה. היתרונות של הטמפה הוא ככה, עשיר בחלבון מלא. הוא עשיר בסיבים, הוא ללא גלוטן, יש בו חיידקים פרוביוטיים, הוא דל בשומן, הוא מכיל סידן ומכיל ברזל. המרקם שלו סופק טעמים בצורה מעולה, הוא לא רווי במים, הוא בעל מרקם מוצק בשרי, לכן מי שאוהב להרגיש טעם של בשר, עדיף שישתמש בו, משרים אותו במרינדה כלשהי, מה שאתם אוהבים, רבע שעה השריה, ומבשלים אותו בכל צורה אפשרית, כסלט, כתוספת לממולאים, או כמו שהכנתי עכשיו תבשיל שהוא מבוסס על פטריות. זה לגבי הטמפה. עכשיו רציתי להסביר לגבי הטופו. מה שאני מכינה עכשיו זה טופו כבוש. כאן יש לי קצת יותר מחבילה של טופו שחתכתי ושמתי ברוטב סויה. אני מוסיפה לזה... לכמה זמן השרת אותו עם הסויה? השרתי אותו שעה בערך. אני מוסיפה לו כאן עוד קצת רוטב, כי אני רוצה שיהיה לו צבע יותר יפה ממה שהיה לו קודם. אגב, כשאנחנו אומרים השריה של סויה, זה לא למלא את הכל בסויה, נכון? זה איזשהו כמות קטנה למטה וכל פעם לערבב? כן, במתכון כתוב חצי כוס סויה. השפכתי חצי, בגלל שהכמות שלי קצת יותר גדולה, שמתי יותר ושמים חצי כוס מים ושמים חומץ. רואים? דן? רואים, מצוין. אוקיי. אני שמה, מי שעושה חבילה קטנה, הוא שם שתי כפות, בגלל שאצלי זה יותר, אני שמה ארבע. שולמית, אם תוכלי להגיד בבית שלא ישתמשו עכשיו באינטרנט, כדי שיהיה לך כל האינטרנט לסדנה. מתחיל ליפול לאינטרנט, אולי שם מישהו עוד עובד עם האינטרנט. לא לעבוד, רק אנחנו היום, בשעה אחת. אז ככה, הנה, זה המוצר המוגמר. משרים אותו עכשיו במשך כמה שעות ואפשר לאכול אותו, וזה פשוט מעדן. אתם מוזמנים לנסות. יש לנו שאלות, האמת שגם אני, שרה, גם אני מתעניין בדיוק בשאלה שאת שואלת. דיברת קודם על הטמפה, שבמקרה הזה את עושה אותה מישועית,
והרעיון הוא להציס את המוצר גלם יחד עם פטריה, נכון? זה יכול להיות גם לא רק שרועית, יכול להיות עוד משהו, נכון? יש, זה עושים את הטמפה משרועית ומסויה. או מסויה, אוקיי. ותמיד אנחנו מציסים את זה עם פטריה. את אותם הפטריות כדי להציס, כדי שיהיה כל החומרים הטובים, מאיפה משיגים אותם? אם רוצים את ההצסה בבית לעשות? זה מבצע מאוד מורכב, אני צריכה בהזדמנות ללמד אתכם, וכל אחד ישקול אם הוא רוצה לעשות את זה. זה בקנייה, מוכרים את זה בסביבות 25 שקלים, חבילה כזאת, וזה הרבה יותר נוח לקנות את זה. את אומרת, עדיף לקנות את זה ולא להסתבך להכין בבית? מי שאוהב אתגרים הוא מוזמן, זה פשוט תהליך של 3 ימים, שצריך לשרות את השרועית, אחר כך צריך לעשות לה איזשהו עיבוד מסוים, אחר כך להציס אותה עם פטריה. אוקיי, אז בהזדמנות כדאי לעשות סדנה כזו, אנחנו לא מפחדים מלכן דברים לשלושה ימים, יש לנו עוד בתוכניות לעשות לחם מחמצת שגם לוקח שבוע, ועשינו גם תמצית וניל שלקחה לנו חצי שנה. יפה. אז אנחנו לא מפחדים מתהליך ארוך, וזה יהיה מעניין לדעת איך מכינים את הטמפה לבד, בטח יש איזה תועלות שזה מוכן בבית, וטליה שואלת מה עם הג'ינג'ר, מתי מוסיפים אותו? הג'ינג'ר מוסיפים עכשיו. עכשיו? אוקיי. הג'ינג'ר מוסיפים עכשיו. אגב, שתדעי שהג'ינג'ר מתגרד מאוד מאוד יפה במכונת סלד מאסטר בקונוס אחד. כאן את עלולה לחתוך את עצמך עם הסכין. בסלד מאסטר את שמה בפתח הביטחון, עושה שני סיבובים, וכל הג'ינג'ר מגורד ישר לתוך הסיר. באמת? יפה, טוב שאתה אומר לי, כי קניתי כמות גדולה של ג'ינג'ר, ואני רוצה באמת להכין אותה כבר קצוצה, אז זה מאוד יעזור, לא חשבתי שזה אפשרי עם המכונה. רואה, כל פעם אנחנו לומדים משהו חדש. יפה, אז הנה עוד איזה 5-10 דקות, והתבשיל מוכן. וככה הוא נראה. כן, טיפקתי יותר למעלה שנוכל לראות, יופי, בדיוק, ככה זה הגובה. ממש נראה אלפרדו. כן, זה אלפרדו, וסטמפה, ומי שאוכל את זה, זה פשוט חלבון מלא. ספורטאים, אנשים שצריכים להוסיף לזמן של החלבונים, אז ממש מומלץ. הג'ינג'ר היה אמור להיות לאלפרדו או לטופו בצנצנת? סליחה? הג'ינג'ר היה אמור להיות לאלפרדו או לטופו? הוא רשום לי פה בטופו. אפשר להוסיף את זה גם וגם, אני הכנתי את זה לפה, לאלפרדו. עכשיו אני עוברת לטופו הכבוש. בטופו הכבוש אני גם כן מוסיפה לו ג'ינג'ר. בשלב הזה, הוא עמד קצת. טוב, אני לא יכולה איפה שמתי את הג'ינג'ר. אני אוסיף אותו אחר כך, אתם בשלב הזה, בערך 10 דקות תוסיפו את הג'ינג'ר ותיתנו לזה חיטו ושעתיים לפני שאוכלים. אני עוברת עכשיו לנושא של הסלט מלפפונים. כן, ככה, אני הכנתי כבר את הסלט מלפפונים, השוויתי אותו עם המלח. אז זהו, אז בואו נסביר קצת יותר טוב מה עשיתי עם הסלט. מה שעשיתי פשוט, כדי שיצא צורה מעניינת, אז לקחתי מזלג, ופשוט בצורה כזאת עשיתי לו חריצים. ואז כשפורסים את זה, יש איזו צורה משוננת כזאת. כן, בסלט מאסטר אנחנו עושים את זה בקונוס מספר 5, ומקבלים את הצורה המשוננת. מסובבים 4 סיבובים, וכל המלפפון נהיה בדיוק למלפפון אסיאתי. מצוין. אז ככה, אני מוסיפה את המלפפונים.
הם כבר אושרו עם מלח, ואתם יכולים לראות את הנוזלים. אני רציתי להסביר לכם על הנושא של האסוף וקמה. ככה זה בא אסוף וקמה. רואים? כן, רואים. אוקיי. וכאן זה אחרי שהשריתי את זה במים. מה שעכשיו עושים, אני מסוחטת את הכל ביחד, ואני סוחטת אותם. מה זאת אומרת סוחטת את המלפפונים? פשוט מוציאה להם כמה שאפשר נוזלים. מוחצת אותם עם המזלג? כן, קצת מוחצת אותם, שם אותם במסננת קצת, שיגירו את הנוזלים שלהם. אתה יודע, ככה נראית העצה כשהיא מושרית. עכשיו אני רוצה להסביר קצת מה הערך של העצה, למה כדאי להשתמש בעצה. אז ככה, הרפואה הסינית מחשיבה את העצה כסופר פוד. היא עוזרת לכליות, לבלוטת האדרנל, לשלפוחית השתן, לאברי הרבייה, והן עוזרות לשיער, לעור ולציפורניים. עצות מספקות מגוון מינרלים, ויטמינים, סידן, ברזל ויוד, יכולות לעזור באיזון הורמונלי ואיזון בלוטת התריס. היא מלאה במינרלים, והיא משפרת את חילוף החומרים, מסייעת לעיכול, מעודדת הרזיה, מסייעת בהגברת האנרגיה ובהפחתת תשוקות לאוכל. הם מוזמנים להשתמש בזה ולספר לנו מה אתם חושבים. אז אני עכשיו הולכת למטבח, מסננת את זה. אז אחרי שמחצנו את המלפפונים, הוצאנו מהם נוזלים, את מסננת בעצם את הנוזלים החוצה. מה עושים אגב עם הנוזלים של המלפפונים? זורקים פשוט? נחכה ששולמית תחזור ונשאל אותה עוד פעם. השאלה היא מה היא עשתה עם הנוזלים של המלפפונים? אז ככה סיננתי את המלפקונים ואת האצות, המים שפכתי אותם. שולמית, אפשר שאלה, שולמית? כן. מה עשית עם הנוזלים של המלפפונים? מה סיננת לאן? זה נזרק? כאילו לכיור. לכיור. אין מה לעשות בנוזלים האלה. זה פשוט כדי לרכך את המלפפונים ושהמלח יספק בהם. עכשיו, ניחנתי כאן מלפפונים חמוצים כבר חתוכים. אני מצרפת את זה למלפפונים. ואני מחבא. אז ככה, הנה הרוטב מוכן, האוכל מוכן כאן. ואני שם אותו לשיש. כן. זה הסלט, והכי טוב לאכול אותו בערך בעוד שעתיים. שומעים אותו מחוץ למקרר, בתוך המקרר?
שולמית, הסלט מלפפונים, שנייה. תסלחי לי כל פעם שאני אעצור אותך שנייה, כדי שגם אנחנו נוכל להיות איתך, בסדר? הסלט מלפפונים, כדי לחכות שעתיים, זה במקרר או מחוץ למקרר? במקרר, אוקיי. כל דבר עדיף שיהיה במקרר בחום של עכשיו. אני כאן הצפתי קוקוס ושמנת מתוקה, כי אני באופן אישי לא אוהבת את הטעם המודגש של הקרם קוקוס, אבל מי שהוא טבעוני פשוט שם את הקרם קוקוס, אני אראה לכם את הדוגמה, זה קרם קוקוס, שמים אותו במקפיא למשך כמה שעות, 3-4 שעות, ואז מרוקנים את זה לקערה ומקציפים, וזה יוצא קצב ברמה הזאת. רק שיש לו טעם מאוד מאוד חזק של קוקוס. מה שאני עושה, אני פשוט מערבבת גם שמנת מתוקה וגם קרם קוקוס, ואני משתמשת במוצר הזה של פריגת, או שקונים מנגו קפוא, ומבשלים, מצמצמים אותו על האש, ויוצרים תמצית ומוסיפים את זה לשמנת המתוקה, או לקרם קוקוס. אז יש לי כאן את ה... בחרתי להשתמש הפעם בקרם מנגו הזה. הכל מוכן, בוא נצא את זה. ופשוט חצי מהכמות אני שמה פה. היתרון של הקרם קוקוס בשמנת המתוקה זה שהוא מייצב את, את השמנת כאילו ששמתי בה ג'לטין. אני עוד מעט תקציף את זה שוב, להעביר את זה לצנתר עם שקית זילוף ואגיש את זה בקוסיות. שולמית, מה היו היחסים של החומרים ששמת בהתחלה בהקצפה הראשונה? כאן זה הייתה שמנת מתוקה גדולה. אני אגיד לכם בדיוק את הכמות. זה הגודל הזה, זה 500 מיליליטר. רגע. שולמית, שנייה, אנחנו היינו ב... שולמית, תראי לנו עוד פעם את מה שראית קודם. תראי לנו עוד פעם את מה שראית קודם, כי היינו בתוך המתכונים. זה הגודל, 500 מיליליטר. חצי מזה, אוקיי. לא, אני השתמשתי בכל הכמות. בכל הכמות, אוקיי. בזה, מהקרם קוקוס, השתמשתי בחצי. בסדר, בואו נראה מה כתוב במתכון, שנראה שאנחנו מסודרים. יש לנו חצי קופסת שמנת מתוקה כתוב, אז זה קופסה שלמה, לא חצי. כן, אני השתמשתי בחצי, כי פשוט אני רוצה להשתמש בזה לשבת, אז זה פשוט... ופה יש לנו חצי של הקופסת קרם קוקוס, נכון? כן. אוקיי. מי שלא אוהב שמנת מתוקה או רוצה לעשות פרווה או שהוא טבעוני, פשוט ישתמש בקרם קוקוס, ישים אותו בהקפאה של כמה שעות, ויקציף את זה עם סוכר או עם מייפל, ואו עם אבקת עם פודינג וניל, ויוסיף את את המנגו, את התמצית מנגו, או איזה מנהל, פסיפלורה, פירות יער וכדומה. עכשיו אני נותנת לזה עוד טיפה הקצפה, אני אשמור את זה בקירור ואני אעביר את זה אחר כך לשקית זילוף ואני אקשט בזה כוסיות וככה יהיה לי מוכן להגשה בפריזר. אז אני שמה עכשיו מקרר לקירור. אוקיי, אז
סיימנו. יופי, שולמית, עכשיו בואי תראי כמה דברים שמאוד מאוד יעזרו לך. לי זה מאוד עוזר שאת כלקוחה חדשה שלנו לא תמיד מנצלת את הציוד, אז אני אוכל גם ללמד אותך כמה דברים תוך כדי הסדנה, בסדר? כן, זה מאוד מאוד יעזור לי. יופי, אז בואי תראי, כדי שלא תהיי בלחץ גם ושהכל ככה לא זה, בואי תשמעו ותכתבו לכם כמה דברים מאוד חשובים, בסדר? קודם כל, שאלו אותי פה מאיזה חברה הקירה החשמלית. אז רחל סגי, אני רוצה ושמח להגיד לך, לכל מי שיש חשמלית בבית, כן? את המוצר החשמלי, שהוא בקוטר 30 סנטימטר, וכרגע ראינו שעל הקירה החשמלית שמנו סיר בקוטר יותר קטן. במקרה הזה זה סיר של 3 או 4 ליטר, הרוחב שלו, הקוטר שלו הוא 24 סנטימטר, 25, הוא לא כמו החשמלית. מה שאתם יכולים לעשות זה להשתמש בחשמלית בלי המכסה שלה, בסדר? לחמם אותה על חום גבוה או בינוני, תלוי מה אתם רוצים לעשות. במקרה הזה על חום נמוך אפילו, ואנחנו שמים סיר בתוך החשמלית. מה אתם מרוויחים? שיש לכם בעצם קירה חשמלית בבית, רחל סגי, את לא צריכה לקנות קירה חשמלית, כבר יש לך אחת. החשמלית, זו קירה חשמלית, זה חלק מהשימוש בה. בסדר? וואו. זה דבר אחד, וואו. וואו, זה באמת ידעתי. נכון. עכשיו יש עוד כמה דברים. השימוש במכונת הסלד מאסטר מלווה אותנו במהלך הבישול. למשל, אנחנו יודעים שהקליפה יש בה ערך תזונתי רב וסיבים תזונתיים. אם הג'ינג'ר שטוף היטב, כן. אנחנו גוררים את הג'ינג'ר בקונוס מספר 1, גם לטופו שרצינו לעשות, וגם לאלפרדו שעשינו לטמפה. זאת אומרת, אנחנו מגרדים בקונוס 1, יוצאים זרזיפים קטנים כאילו השתמשנו במגרדת, ללא מאמץ בכלל, כמה ג'ינג'ר שאנחנו רוצים. איך תדעו מה הכמות של הג'ינג'ר? פשוט לפי מספר הסיבובים שאתם מסובבים את המכונה. אתם רוצים מעט? תסובבו סיבוב אחד. אתם רוצים קצת יותר? תנו שניים, שלושה סיבובים. אתם רוצים המון? תגרדו את כל הג'ינג'ר פנימה. רק אם תעבדו מהר, אתם תראו שהכל ירוץ לכם פנימה, בלי להסתכן בכלל, ישר לפתח הביטחון. בסדר? מי שלא מכיר את המכונה, מוזמן לצפות בערוץ היוטיוב שלנו, לכתוב מכונת סלד מאסטר, ולראות איך היא עובדת. זה דבר נוסף, אוקיי? כן. לגבי העניין של הטיגון של הבצל ומה שהכנת לפני אלפרדו, עשית עבודה נהדרת, כי את מיישמת את מה שדיברנו בסדנה הקודמת ביחד. במקום להשתמש בכל התבניות אלומיניום, כבר עפת אותם מהבית, ואת עובדת היום בכלים שלא מזהמים את המזון, וזה מצוין. אז היום הקטע של אלפרדו היה פנטסטי, עם הטמפה מעולה, אני לא ידעתי אגב שמוכרים את זה בחנויות, יצא לי לראות, אני חושב, סרטון של הזוג המקסים, היוטיוברים עמית ובל, ומכינים בו טמפה בבית, וזה תהליך. אני כבר מזמין, בדרך כלל אצלנו, מי שמתעסקת בהכנות ביתיות רבות, זאת רחלי יהושע שלנו. רחלי, אני מזמין אותך, אם תוכלי לבנות לנו סדנה הבאה, עם טמפה להכין בבית. עם רחלי הכנו נוטלה ביתית, הכנו תמצית וניל למשך חצי שנה, ועוד הרבה דברים טובים, וכך בעצם נוכל ללמוד אחד מהשנייה, לעשות את הדברים יותר טוב ויותר מהר. עכשיו, יש לנו שאלה מהקהל, ושואלים מה היתרונות של הקרם קוקוס, הוא די שנוי במחלוקת, שרה שואלת. מה היתרונות שלו? פשוט מזון מושלם. מזון מושלם, יש בו הכל. כל מה שהגוף צריך, זה פשוט מדהים. מי שראה את הסרט, הפרפר, או שמע על הנרי שרייר, הוא מספר שהוא ברח מאיי המושבות בגינאה, והוא ניזון, הוא ניזון רק מקוקוס, והוא הצליח לשרוד את האוקיינוס. פשוט, זה מזון מדהים, הקוקוס, כמו כל דבר, כמו כל דבר, צריך במידה. אוקיי, אומרים שהוא רבוי באמת בשומן, אם היינו רוצים למצוא משהו שהוא פחות שומני, מה יכול להיות היה התחליף שלו? אולי להרבב אותו עם עוד משהו?
מי שאוהב את הריץ' שבעיניי הוא לא טוב, אבל אני חושבת שאם אדם עושה משהו הוא צריך לעשות אותו טוב מאותו מוצר ולכל מין המעט פשוט. כן, רבקה, המרינג הזה של המנגו הוא ידוע בתור, זה המוצר, זאת אומרת זה המזון, זאת המנה, אז גם כשאנחנו מגיעים למה שנקרא לכינוח, אז אוכלים מעט ממנו, אוקיי? והנה רחלי לקחה את האידיאל של הכבוד. עוד דבר אחד רציתי לשאול אותך, זה אם אנחנו צריכים לפרוט את המרג מנגו לכמויות, כי היום דיברנו על חצי קופסה, רבע קופסה, אנשים לא כל כך מבינים, אפשר היה להגיד בכמויות כמה צריך מכל דבר? כן, כתוב על זה במתכון. במתכון כתוב שזה רבע קרם קוקוס. יש לנו חצי קופסה, יש לנו קופסה שמנת, אנחנו לא יודעים את הגדלים, את הכמויות. אז אני אומרת ככה, רבע קרם קוקוס מהכמות הזאת, וחצי שמנת מתוקה, זאת אומרת 250 מיליליטר. רגע, דקה, זה 250 מיליליטר, ובקופסת קרם קוקוס, תסתכלי בבקשה על הכמות. אוקיי. ונעשה ממנה רבע, אני אחלק לך לארבע. זה 250 מיליליטר. אוקיי, ואנחנו צריכים לחלק את זה בארבע, נכון? כי זה רבע. נכון? בערך 62.5 מיליליטר, זה בעצם ה... 2-3 כפות, משהו כזה. בין שתיים ושור אני אומרת מי שרוצה את זה טבעוני שפשוט יעשה את כל הקופסה בלי להוסיף שמנת עכשיו מתוקה. מה זה החצי קופסת מנגו? איזה גודל? איזה כמות זה המנגו? זה המנגו של פריגת. אז הכמות שלו? אני בודקת 350 מיליליטר. אז אנחנו עושים חצי מזה, נכון? כתוב חצי בקופסה. כן. אז 175 כן. מיליליטר. יופי, עכשיו יש לנו כמויות. נהדר. אז אנחנו נשלח אליכם את המתכונים יותר מדויקים, דייקנו אותם, בסדר? ויש עוד שאלות לשולמית? שולמית מתמחה, יש לה קייטרינג בריא, ומתמחה בהכנת מאכלים טבעוניים, מאכלים בריאים, נכון? תספרי קצת על עצמך שולמית למי שלא מכיר, יש פה כמה אנשים חדשים. אז ככה, אני גרה בקצרין, ובעקבות בעיות שהיו לי עם הילדים, בעיות בריאות, בעיות התנהגות, החלטתי לעשות שינוי תזונתי, להוריד מזון מעובד, להוריד סוכרים, ממתקים וכדומה, ולעבור לתזונה צמחית בריאה שמבוססת על כוסמין, על כוסמת. אז אני רוצה רק לרדת איתך לרזולוציה, זאת אומרת שהילדים באו, אמרו תשמעו יש להם הפרעות קשב וריכוז, צריך ריטלין, פה את אמרת רגע אני עוד לא שמה ריטלין, לא זה, אני רוצה לעשות שינוי תזונתי והתחלתי ללמוד את הנושא, ככה היה? כן. אוקיי, אוקיי. וברוך השם, הצלחתי למנוע את השימוש בריטלין לבן שלי. שולמית, תתרחקי מעט מהמצלמה שנוכל לראות את כולך, כי רואים רק... אוקיי, וראיתי כי טוב, מה שנקרא. עוד אחורה, זהו, תודה, צלמצ'וק. אוקיי. יופי, וראיתי כי טוב. אז... תוך כמה זמן ראית כי טוב? שינית את התזונה, התחלת להכין דברים לא מעובדים, יותר בבית? יותר חיפוני? בוא נגיד שתוך 3 חודשים כבר ראיתי שינוי משמעותי. מה גרם לך לא להישבר? הרי חודש לא רואים שינוי, חודשיים לא רואים שינוי. למה לא הפסקת? למה המשכת עם זה? אני יודעת שזה, יש דברים שלוקח זמן, זה תהליך. והגוף צריך להתנקות עם משהו... ספג, הילד זה צריך באמת לרצות לאכול, אני צריכה לראות שהוא באמת אוכל, אוכל טוב שעושה לו טוב. מישהו ליבה אותך בתהליך הזה שולמית? לא, פשוט חקרתי את הנושא, והיום אני לומדת נטורופתיה, כדי
לעגן את כל מה שלמדתי בצורה יותר פורמלית. איזה יופי. אבל הרבה שינויים ראיתי אצל הילדים מבחינת אנרגיה, מבחינת הצלחה בלימודים, בעיה של קשב וריכוז שנפטרה, כל מיני בעיות של דלקות אוזניים שסוללתי מהם המון אני והילדים, דלקות גרון. מדהים. נעלמו. תגידי שולמית, ממה מתפרנסים בקצרין? מה, איזה עסק יש לך שם? כי אנחנו רואים מקררים מלא בכל טוב מאחורה. יש לי קטרינג של אוכל בריא, שאני מכינה עוגות יום הולדת מצבעים מלאכותיים, מצבעים טבעיים שאני מכינה. עוגות מעוצבות, אני מכינה תבשילים, בשרים כביכול כמו מפרום, מוסקה וכאלה דברים, צמחוני, יש שירות גם לטבעי שמבקש, ויש לי אופציה חלבית למי שמבקש, אבל בעיקרון הכל מבוסס על ביצים אורגניות, על שמנים בריאים כמו שמן קוקוס, שמן זרעי ענבים, שמן אבוקדו, זרעי דלעת וכדומה, בנוסף לשמן זית, ואני מתעסקת גם עם ללא גלוטן. שולמית, יש לנו נקודה יותר קרובה, יש לנו קרובה יותר, נקודה יותר קרובה גיאוגרפית מאשר קצרין, כי זה רחוק לנו? כן, אנחנו עוד מעט פותחים סניף בהרצליה. איפה בהרצליה? נווה עמל. אוקיי. אז אפשר יהיה גם שם כאילו לעשות הזמנות. כן. ובינתיים איך הזמנות? בטלפון? כן, בטלפון. יש לי גם אתר שנקרא Healthy Wealthy, הבית של הבריאות. ומי שרוצה יוכל להזמין משולמית. Wealthy, נכון? Healthy Wealthy, הבית הבריא. וגם מי שמעוניין לקנות טמפה, אז הוא יכול לפנות אליי ואנחנו נספק לו. דקה אחת. רק נוסיף את זה פה בקבוצה, נפתח מיקרופונים, וכרגיל עם שולמית הדברים זריזים, מהירים, ומסתיימים מהר. נשלח לכם את זה ב... אני לא... הנה, מצאתי את זה, יופי. נהדר. אז הנה זה פה. אני פותח מיקרופונים, אגיד תודה רבה לשולמית. שולמית, נשמח לקבל את המנות מצולחתות ותמונות כדי לשלוח מחר. הנה המיקרופונים פתוחים, ובואו נשמע את כולם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה שולמית, את מקסימה. תודה רבה גם אתם. תודה רבה. תודה רבה. דן, לא שומעים אותך. אתה השתקת את עצמך, נראה לי. נכון, נכון. אני אומר שאנחנו ניפגש ביום ראשון בסדנה מדהימה של רחלי היקרה. לא נגלה לכם הכל מה הולך להיות שם. תעקבו אחרי המייל ותקבלו אולי איזה ספוילר קטן. כן, רחלי, תכני לנו משהו. אז אנחנו נתראה. תודה לכולם. שולמית, אנחנו מחכים לתמונות המצולחתות שלך ונשלח במייל. תודה יקרים שעקבתם, נשתמע. ערב טוב, שמרו על עצמכם. ביי ביי.